יואו, אני מוזה תפוסה. גם אני. ממה את תפוסה בכלל? סתם נתפס לי, מהחיים. לפחות לך יש חיים. איפה היית אתמול באמת? חיפשתי אותך מלא. כן, ראיתי רק בלילה. שכחתי את הטלפון על סיילנט בטעות. אוו. סליחה. מה זה? הלכת לשופינג בלעדיי? אלה. עברתי ליד החנות. לא יודעת, פתאום הייתי חייבת אותן. מה קרה, נפתח לך חיסכון מהבת מצווה? דווקא לא כאלה יקרות. אני ראיתי אותם איתך, לילוש לא כאלה יקרות. נו, אני יודעת. גירדתי איכשהו, והמוכרת קיפצ'צ'ה לי קצת במחיר. טוב, תתחדשי, הם יפות לך ממש. תודה. כשתתיישר לך הרגל, אני אתן לך סיבוב עליהן. ומי זה? סתם. מה סתם? חזר? הלוואי. נו, אז ממי? סתם אני אומרת לך. החנות נעליים. שכחתי שם את המסטיקים שלי. שמנת פנינה או אדום להבה? איזה אנרגיות לי, אילוש. סתם מתחשק לי. גם ככה את תקועה פה כמו היפהפייה נרדמת. לפחות היא מטופחת. טוב, יאללה. אדום להבה. מישהי מקובלת היום. כן, אה? שוב מהחנות? מה שכחת שם הפעם? טישו? טוב, מה זה החקירות האלה? מה זה ההסתרות האלה? שום הסתרות. למה את לא רוצה לספר לי ממי ה-SMS'ים? למה כל כך חשוב לך לדעת? כי מה הבעיה שלך לספר לי? מה זה, המחוצ'קן הזה מכימיה, לילוש? אין, איך את תמיד נופלת על הכי דוחים? אין דברים זה כאלה. זה מאדם שיינפלד, סבבה? היא ואני נהיינו חברות בזמן האחרון. נבלה, כמעט האמנתי לך. לא רוצה להגיד לי מי את מסתמסת, סבבה, אבל תחשבי על משהו יותר אמין מהבובת ברבי המטומטמת הזאת. מה הזכרת לי אותה בכלל? מה? די, ויק, תעזבי. זה לא שזה כזה סוד, כן? לא יודעת למה הסתרתי את זה בכלל. כנראה שהייתה לך סיבה טובה להסתיר את זה. מה, אתם אשכרה חברות עכשיו? נראה לך. סתם. יצא שהייתי קצת לבד מאז שאת ואיתן. והייתה צריכה שאני אעזור לה במסעדה. את עובדת במסעדה? לא קבוע או משהו. ומתי? מה זה משנה? לא זוכרת בדיוק מאיזה יום. נו, מה זה המסיבה הדבילית הזאת? הייתי שם, לא ראיתי אותך. די העדפתי שלא תראה אותי. וואלה. לא רציתי לבאס אותך ו... תקשיבי, ויק, היא לא כזאת מפלצת כמו שחשבת. לא, היא בסך הכל ניסתה להרעיל את איתן, בקטע טוב. אני בטוחה שהיא הכי מצטערת על זה. מצטערת שלא הלך לה, את מתכוונת. ויקי, אני אומרת לך, היא לא באמת רעה, היא רק קצת בודדה ו... אני לא מאמינה לך. כל זה בגלל שהיא זרקה לך קצת כסף? היא לא זרקה לי כלום. אני קראתי את התחת שלי בשביל כל שקל, ואת מכירה אותי מספיק טוב בשביל לדעת שלא קונים אותי בכסף. אני כבר לא כך מכירה אותך, לילוש. טוב, תרגיע, את סתם בהיסחפויות עכשיו. אני בהיסחפויות? את זאת שמכרה את חברה הכי טובה שלה בשביל זוג נעליים חוארות. חשבתי שאת אוהבת אותן. מה זה משנה? העיקר שאדם שיינפלד אוהבת אותן. מה הבעיה שלך, תגידי? את זאת שלקחת ממנה את החבר, מה עוד את רוצה ממנה? ממנה אני לא רוצה כלום. ממך ציפיתי לקצת נאמנות. את מדברת על נאמנות? מהשנייה שיש לך חבר הפכת ליצור אגואיסטי שלא רואה את החברים שלו ממטר. חברים שלך לא בוגדים בך עם הבן אדם שאתה הכי שונא, ואז באים מלקקים לך עם מסאז'ים ולאקים. חתיכת כפויה טובה. אני ויתרתי עכשיו על יום כיף בספר חדש בשביל לבוא להיות איתך. איזה הקרבה. לכי לחברה הכי טובה שלך החדשה. לא רוצה להפריע לכם לבונדינג. סבבה.
אהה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 ה